הלונץ חברים, אין לי פתיח. בואו נתחיל, היום נשחק רייבלס, ואני אומר את זה כאילו ששיחקתי דברים אחרים בערוץ. יאללה, בוא נתחיל כבר. בוא מגניב ואתה לא תתווכח איתי על זה. נפלתי, ואז הייתי עושה את הפקה. הייתם ככה מלמות, היית יכול לנצח אותי, אתה יודע? כן, היית שנייה אחת מלמות. למרות שאתה גדול ממני ב-20 רמות, אני עדיין יכול להיות את Let's go! מה אני רואה? אני הולך שנייה לשתות, אני אחתוך את זה בעריכה. תוריד את זה בעריכה. אני אוריד הרבה. וואלה, בואי. אולי תעשה מתי שפרסום מיינקראפט? אני אעשה, ברור. תיטען, אוקיי. יאללה, בואו פשוט נעשה 1v1, אף אחד לא מצטרף. לא, אף אחד לא עושה לי. תן לי לבחור אופה. בואו לי פרפקטו. אוקיי, יאללה. יאללה. קופירייט! קופירייט! אתה עושה לי קופירייט בסרטון, אני לא אוהב את זה. אני ממליץ על אספרסו מקיאטו לסרטון של דילבול. שמע, אתה תפריק פניך, גלה אותן. Let's go! Let's go! La mute. Let's go, עפת על השמיים בקשת. אבל אני ניצחתי. איך, קצת חיים. Let's go! וואלה, 4-0.
אנה בודי בידה בודי. ראיתי אותך נבנוב, שלא תחשוב שלא. זלבול. שמעתי אותך. let's go! ניצחתי! זה לא פעם ראשונה שרואים אותי ביוטיוב או משהו כזה. אתה יודע, היו לי הרבה דברים למשל. טוב, אז זה הכל. באמת התכוונתי לשים את זה. אני לא אתן לך לפרסם את הערוץ שאין לך. זה הביג מידה.